Wir treffen die heutige 1. Mai-Feierung mit dem Gesang von International. Ich bete alle mal aufstehen. Zusammen mit dem Chor, der ganze Räuber. בדרום תל אביב היה ויש מקום שמדברים בו יידיש וסוציאליזם. כשהגעתי לשם בפעם הראשונה ב-2006, היו שם כבר פחות מ10 חברים פעילים ועשרות בודדות של אוהדים. ככל שהמשכתי לבוא ולהכיר אותם, הבנתי שזכיתי לפגוש את החברים האחרונים מתנועת המונים שחוסלה באירופה, הושכחה בישראל, אבל הרעיונות שלה חיים. מה ההגדרה של התפקיד שלך? אתה מזכיר הסניף? מזכיר. כמה זמן אתה עושה את התפקיד הזה? 15 שנה. ואת מי החלפת? את האנשים האחרים פה מאחוריך לא הכרת באופן אישי. כולם אני הכרתי. הוא היה את הכל הארטוסקי. והוא הראשון פה, בונדאי, צלביץ'. הוא ראשון, הראשון הבונדיסטים בישראל. ב-23 הוא הגיע הנה. הבונד, תנועת הפועלים היהודית סוציאליסטית, פעלה בארץ באופן רשמי משנת 1951. אבל התאריך המרכזי שציינו תמיד החברים היה 1897, השנה בה נוסדה התנועה בעליית גג קטנה בווילנה. באותה השנה גם קיימו יריבי האידיאולוגיים של הבונד את הקונגרס הציוני הראשון באולם מפואר בבאזל. בזמן שהציונים רצו להתמודד עם האנטישמיות דרך הגירה המונית והקמת מדינה יהודית בפלסטינה, האמינו הבונדאים שהדרך הנכונה היא מאבק לשוויון בארצות מולדתם. בבונדאית קוראים לזה דויקייט. Dort wo wir leben, dort ist unser Land. A demokratische Republik, volle politische nationale Recht. פה, בעולם הזה, אנחנו קצת נזכרים בתולדות התנועה. בייחוד דרך דמויות מנהיגי התנועה. היו הרוח של התנועה, האידיאולוגים של התנועה. ארליך היה העורך הראשי של הפולקסייטונג, ביטאון הבונד בפולין. ואלתר היה נציג הבונד בלימודים המקצועיים של פולין, וגם במועצת העיר ורשה. שניהם היו חברים בוועד הפעולה של האינטרנציונל הסוציאליסטי, והיו ידועים בעולם הגדול, בעולם הסוציאליסטי, כמנהיגים בעלי חוט השדרה, בעלי כריזמה.
Viktor Alter, Neue Volkszeitung, dem 19. Februar 1937. Die Zionisten, Mikola Minim, können nicht oder will nicht verstehen, dass wir, Bundisten, machen auf keinen Minute nicht Scholem mit den Rahmen von der kapitalistischen Gesellschaft. Sie wollen dafke bleiben in die dosiger Rahmen. Sie passen sich zu der dosiger kapitalistischer Gesellschaft und darüber können sie nicht einsehen dem Sinnen von unser Kampf in Polen. Wir aber wollen zerbrechen die Rahmen. Wir weisen die jüdische Massen die Möglichkeit von einer neuen Gesellschaft, was wird gebaut nicht auf dem Weg von Antläufen, nur auf dem Weg von Kampf. Wir binden zu neu dem Inhalt von Leben von die jüdische Massen mit dem Lebensinhalt von die Massen von der ganzen Menschheit. Israel, wie alle kapitalistischen Länder, ist ein Land von einem kolossalen Unterschied zwischen Arme und Reiche. Eine Gruppe Milliardären und Millionären, da in Israel, besitzen den ganzen ökonomischen Koyach, dem Kapital, die Bank, das Eigentum von der Medina. Privatisation und Globalisation ist geworden die Idee von den Anführern von der Medina. Die Lage muss geändert werden. Es darf nicht sein, als ein Matzev, als ein Direktor von einer Bank, was hat sie nicht bekommen mit Jerusche von seinen Taten oder von seinen Segen, soll bekommen 30 Millionen Shekel a Jahr, nicht weniger. Eine fantastische Summe. Und ein Arbeiter, ein Bidner Arbeiter, ein Pensionär, ein Invalid, soll nicht sterben, für was zu leben. Sind da bei uns auch immer Leid, eine Sache, Hunderter, Tausender. Darüber hat der 1. Mai der Kampf für Sozialismus dieselbe Bedeutung wie er gab mit 100 Jahren zurück. Bund היה מפלגה מיוחדת. זה לא היה מפלגה כמו כל מפלגות סתם. זה היה מפלגה, זה אימפריה אפשר להגיד. בן אדם ששייך היה לבונד היה מסוג אחר. אולי אני פטריוט, ככה חושב. נו, ככה זה היה. במשך שנים גודלנו, לפני התחלת מלחמת העולם השנייה, זה היה מפלגה הכי גדולה בפולניה. הכל היה שייך לנו. היה לנו צירים, היה לנו צוקום, צקיף, ספורט, בוטה ספר, כל כך הרבה ש... או, זה, היא פרי מבית ספר, זה סוג חדש, איש חדש. יותר מ-70 שנה עברו מאז הימים המפוארים של הבונד בפולין, אבל אצל הבונדאים ההיסטוריה הזאת, ימי ההצטרפות שלהם לבונד כילדים ונערים בבתי הספר ובתנועת הנוער, נראית כתחילת וסיבת החיים. יום הראשון, 1 בספטמבר, באתי לבית הספר, צוציק הייתי, בגיל 6.5 בערך, ואני בא, אני לא יודע מה הם מדברים, פולנית או עברית. גמרתי את השיעורים, באתי הביתה, שמתי את התיק עם כל העסק הזה ואמרתי לאמא, אני יותר שמה לגויים לא הולך. השפה הראשונה שלך הייתה יידיש? רק יידיש. רשמו אותי לבית ספר עממי במסגרת צישו, צנטרל יידיש שול אורגניזציה. שפת ההוראה הייתה שם אך ורק יידיש. אז היה לי בן דוד שהלך לבית הספר של יידיש. אני הצטרפתי עליו, באתי לכיתה, זה היה בשני בספטמבר, לא היה עוד מאורגן, אבל שם אני הרגשתי כמו בבית שלי, בסביבה שלי, ישבתי על הכיסא. אני את בית הספר הזה זוכר עד היום הזה.
שם ביליתי עד גיל 14. בבית הספר הזה למדתי קודם כל, לא רק שידעתי לדבר יידיש, אבל למדתי גם לאהוב יידיש, לאהוב את ספרותה, לאהוב את שיריה, להרגיש את היחס החם של המורים. בנוסף לכך הצטרפתי ביותי בן 12 לארגון ילדים בונדאי סקיף סוציאליסטי של קינדרפבנד, ובארגון זה התמדתי עד פרוץ מלחמת העולם השנייה. von unsere Tates und Mames, Brüder und Schwestern. Zwischen sie eine Million und eine halb Kinder lach. Blimischi, Teubischi, Riverle, Lenju, Fegenju, Perle, Chatzkele, Motele, Kivele, Herschele, Leibele, Berle, Sorischi, Chayischi, Goldischi, מנדלך, גננדלך, מינדלך. נחצה לדנך, תדשלוף לו זה, נמן פנידישי קינדלך. נמן פנידישי קינדלך, רוחלך, רחלך, נחלך, גצלך, ולבלך, ביגדלך, ינקלך, יוינלך, מחלך, קופלה. בויזדן קפלה, בויזדן שליחת פנדלגלה, Wo ist dein Händele, Jentele? Wo ist dein Pissele, Sissele? יהדות פולין ובתוכה הבונד הושמדו כמעט לחלוטין על ידי הנאצים ומשתפי הפעולה שלהם. מנהיגי הבונד, ויקטור אלטר והנריק ארליך, שהצליחו להימלט לברית המועצות, נכלאו ונרצחו בהוראה ישירה מסטלין. ארתור זיגלבוים, חבר הוועד המרכזי של הבונד, הצליח להגיע ללונדון, והיה חבר במועצה הלאומית הפולנית הגולה עד היום בו התאבד כמחאה. Ich konn nicht bleiben still. Ich konn nicht leben, wenn die Restlich von jüdischem Volk in Polen, wenn es Vorsteher ich bin, werden umgebracht. Meine Chaverim in Warschauer Ghetto sind umgekommen mit Gewehr in Hand in dem letzten heroischen Gerangel. Es ist mir nicht gewöhnt beschert, zu sterben, also wie sie, zusammen mit sie. Aber ich gehöre zu sie und zu sie ihre Massenquorim. Mit meinem Tod will ich ausdrücken dem stärksten Protest gegen der Passivkeit, mit welcher die Welt guckt sich zu und erlost die Ausrottung von jüdischem Volk. Lebensfragen. Sozialistische Heute-Schrift für Politik, Wirtschaft und Kultur. April, Mai 1960. Kommt zu der Ghetto-Feierung, Dienstag, dem 19. April, 7:30 Uhr in Ovent, in Saal auf den Namen von Arthur Siegelbäum.
in Tel Aviv, רחוב קלישר 48. אחרי זמן רב, זה בעמל רב, השגנו שגם רחוב נקרא על שמו בתל אביב. אמנם רחוב שאף נהג לא יודע איך להגיע אליו, בקריית שלום, רחוב על כמה בתים, אבל זה מה שהעירייה נתנה לו את הכבוד ואת השאירה את הזיכרון שלו בין רחובות, בין שמות של רחובות רחובות תל אביב, סליחה. אני עדיין מדבר במונחים של לפני המלחמה. כשחזרתי לפול ב-46 והעבירו אותנו לכל מיני מקומות, אז כמובן כשהחיים התארגנו, אז כל תנועה הקימה מחדש את הארגון שלה, וכל אחד מצא את המקום שבו הוא היה רגיל מלפני המלחמה, ורצה מתוך תקווה מסוימת להמשיך את החיים כפי שהוא הכיר, למד וקיווה בימים קודמים. פה, בתמונה הזאת, זה היה קבוצה של ילדים ב-47 שחזרו מרוסיה. אנחנו השתדלנו לעשות להם מחנה של הסקיף. זה אז היה איזה 800 ילדים, ואני הייתי המפקד שלהם. הייתי בצבא, לקחתי חודש חופש, היה אסור, אבל בכל זאת קיבלתי פקודה מבונט, מפולין, התייצבתי כמו צריך. הפריחה המחודשת הייתה קצרת ימים. הפוגרום שערכו אנטישמים בקלץ ב-1946 וחיסול הדמוקרטיה הפולנית על ידי ברית המועצות, סימנו את סוף הפרק של הבונד בפולין. איסוכר ארטוסקי, מאי 1966. אף דר זיצונג פון אקזקוטיב פון ולט קורדיניר קומיטט פון בונד, ווס איס פורגקומן אין בריסל אין 1949, איס בשטטיקט גבורן די ונדונג פון די חברים אין ישראל וגן אופשטלן הבונדישה אורגניזציה. ונזוי ואיכוב גהרת צדי הזוי גרופנה פרו ישראל די כבונדיסטן, איז מיר פורגלגט גבורן צופורן כן ישראל און צופיר מדר ארבט. כאן בארץ היה ארטוסקי, הדמות האינטלקטואלית, המנהיג הרציני, ייסד את הארגון ואת העיתון, את הכתבת לבנספרגן במאי 51. In an achreisvoller Zeit. Sie sah ein neuer Journal in Israel. Neu mit seinem Wort und mit seiner ideischen Einstellung. Er ist aber nicht neu in der Geschichte von jüdischem Volk. Unser Journal ist der geistige Hemmschach von der amol rumvoller jüdischer Arbeiterbewegung in Russland, Lite und Polen, welche hat goldene Kapitel reingeschrieben in dem Kampfbuch für der jüdischer und allmenschlicher Befreiung. Er ist der Hemmschicht von diamolike Lebensfragen und Volkszeitung, welche haben Licht getragen in die Gassen und gästlich von den jüdischen Arbeiter und Volksmassen, berosch von welche sind gestanden die herrlichen Gestalten von Medem und Michalewitsch, Ehrlich und Alter.
ב-1956 התמנה בפולין ולדיסלב גומולקה למזכיר הכללי של המפלגה הקומוניסטית, ומיד ניסה לתמרן בין דרישות העם הפולני לבין התכתיבים מצד ברית המועצות בראשותו של ניקיטה חרושצ'וב. אחד השינויים שגומולקה הצליח לאפשר היה אישור ליהודי פולין לעזוב את המדינה. ב-1957 פעם אחת בא חרושצ'וב לפולין ואמר שיותר מדי יהודים אצלכם, רבינוביצ'וב, יותר מדי שם. זה פגע בי נורא. כותב מאמר בעיתונות פולנית, תחת הכותרת, וידוי של יהודי, שאני כותב על זה שאני גיליתי, והגעתי למסקנה שהמפלגה הקומוניסטית הפולנית היא מפלגה אנטישמית, והיא בגדה באינטרסים של הסוציאליזם, זורקים אותי מהמפלגה הקומוניסטית, ואני מאוד מרוצה שזורקים אותי, ואני מבקש ויזה לעזוב את פולין. אני עזבתי פולניה רק בגלל זה שהיה לנו ילדים, והילד ירד לשחק, והחיל את הפולני אמר, אל תשחק איתו, הוא לא שלנו. הילד אפילו לא הבין מה זה לא שלנו, הוא בא עם בכי. אמרת, אז מה ענית? אתה לבד לא שלנו, או לא ידע מה להגיד. אז אמרתי, אני עוזב את הכל, הדירה יפה מאוד, העבודה פנטסטית, הכל בסדר, אני עוזבת, אני רוצה לנסוע לישראל. עברתי פה לתל אביב והתחלתי לאט לאט לעבוד בטקסטיל, בתנאים לא תנאים. וארגנת את העובדים במפעל שלך באיזה איגוד, בוועד? עשית עבודה פוליטית בטקסטיל? הייתי פועל להתחלה, עולה חדש, לא יודע שפה, לא יודע את המנהגים של הארץ. חוץ מזה את החום הרג אותי. את התנאים בעבודה הזו היו, אין דבר כזה. אבל בערב באתי הנה לבונד, התחממתי, ראיתי שאני מוצא את החברים שלי מאז. וככה נשארתי. עשרות רבות מחברי הבונד שהגיעו לארץ בגילאים מבוגרים התארגנו בקבוצות עבודה של פועלי טקסטיל, דפוס, נגרים וחייטים. שפת העבודה הייתה יידיש, הניהול היה משותף והשכר שווה לכולם. 1897, 1957, 60 יור בונד. ב-57 הבונד בישראל, בתל אביב, חוגג 60 שנה. ואני מתקרב לבונד ב-57. פה מצאתי, פה, איפה שאנחנו יושבים עכשיו, מצאתי את מקומי, ואני מארגן את העצרת ל-60 שנות בונד, ומקיימים את העצרת בתיאטרון אוהל, באים למעלה מ-1,000 אנשים. כמה אנשים היו פה אז? בונדאים בתל אביב, 2,000 ומשהו. מה אתם עושים? מה עשינו? לא היה ערב אחת שלא היה מלא עם הרצאות, עם בית הספר, עם מקהלה, עם חוג דרמטי. היה גם בנק הדדי לחברים, עזרו להם להגיע לאיזה דירה כמו בן אדם צריך, וזהו. היה לכם גם התייחסות למצב המדיני? כל הזמן. אנחנו היו נגד את כל הפוליטיקה שלהם. תיקח את הלייבספראג, תסתכל מה שם אנחנו כתבנו במשך את ה-60 שנה.
דלת מרלין, דצמבר 1958. Sie ist ein tragisches Problem, das Pleitin-Problem. Und wer noch wie wir, Jiden, dürfen können so viel die Tragik von dem Problem? Eine Million Menschen, Männer, Frauen und Kinder, weigern sich höher 10 Jahre in die Lagern, bloß der Fall, weil sie sehen palästinische Araber. Januar, Februar 1997. Wie viele Korbones, wie viele Quorim von umsist gefallene Sinn und Töchter werden ohne Ufer gegroben auf unsere Besalmens, zulieb dem Fanatischen klammern sich bei der Chasoke über die Quorim von die Oves. In Bedingungen von Scholem wollten Jiden ohne Sofe gekannt leben in Hebron, wenn sie wollten nicht gewollt sein, ihre Herrscher. הניסיון הממוקד ביותר של הבונדאים להשתתף בפוליטיקה הארצית בדרישה שמדינת ישראל תהיה שייכת לכל אזרחיה ולא רק הציונים, היה בבחירות לכנסת שנערכו ב-1959. Willst du, als מדינת ישראל soll sein eine freie demokratische Medine, gebaut auf sozialer Gleichheit? Willst du, als מדינת ישראל soll nicht werden abgefremd, nor soll bleiben ein Ring in der goldenen Kette von jüdischem Weltvolk? Willst du als jüdisch loschen, soll bleiben leben und vernehmen nach Schives dick Ort in Medines Israel? Bist du ein Gegner von den herrschenden klerikalen Gesetzen, ein Gegner von militärischen Regime über der arabischen Minderheit? Bist du ein Gegner von der Mechile-Politik, legabe die Nazimörder? Bist du verfreiet von Gewissen? Verrufe eben dem Lebensniveau von die arbeitenden Massen, vergleiche Recht auf Arbeit ohne Unterschied von Eltern, warum siehst der Bildung für der arbeitenden Jugend, für der Gleichberechtigung von Jiddisch, für der Politik von Scholem, stimm für den Bund. 20 שנה לאחר שהבונד הייתה התנועה הפוליטית החזקה ביותר של יהודי פולין ערב מלחמת העולם השנייה, לא הצליחו ממשיכיה בארץ לעבור את אחוז החסימה. הבונדאים לא חזרו להתמודד במערכות הבחירות הבאות והתרכזו בקיום התנועה ובקיום האישי. התקבלתי בכל ישראל כקריין ראשי בשידורים ביידיש בשם מיכאל בן אברהם, הרי השם שלי מיכאל ויינפל. שם שינו לי את לפי הפרינציפ של בן גוריון שצריכים לעברת, אז נעשיתי ככה, זה מיכאל בן אברהם. איך אומרים ביידיש? ווסטוט מנישפע פרנוסה. כאן בארץ, קודם כל לקחו את הבית ספר, הציונים לקחו את הילדים שלנו, וניתקו אותם מהתרבות שלנו, מהתרבות היידיש, מהכל. פשוט מאוד, זו מה שעשו הציונים, זה... לא, מה, אני חלש לעומת, לא רק אני, כל הבונד, כל היהודים כאן, שהדור שלי חלש, לא יכלו להיאבק, לא היו לנו אמצעים להיאבק, בלי כסף, בלי שום דבר. זהו, ככה זה היה, הם ניצחו את התרבות היידיש. במשך יותר מ-30 שנה הצליחו להפעיל הבונדאים בתל אביב, חיפה ובאר שבע, בתי ספר ומחנות קיץ ביידיש. בסניף בתל אביב עדיין קיימת ספריית השלה של מיטב ספרות המקור ביידיש למבוגרים ולילדים, וכן ספרות פוליטית, מקצועית ומתורגמת. יידיש זה לא רק שפה. זה הכל מה שאתה מרגיש בעבר ועכשיו. בלי זה אני לא רואה את הקיום של העם יהודי. אי אפשר לדבר למישהו שלא מכיר את השפה ולהגיד לו במילים פשוטות מה זה יידיש, את האוצר מה שם נמצא.
איסוכר ארטוסקי, מאי 1966. Die 15 Jahre Existenz von der bundischen Organisation und von den Lebensfragen sind faktisch gewesen 15 Jahre von gesäderdicken Gerangel mit den verschiedensten Schwierigkeiten. Mir fielen gesäder an Mangel in intellektuelle Keuches, Redner, Referenten, Journalisten, passige Aktivisten. Es fehlen uns gesäder, die nötigen Geldmittel auf uns zu halten, die geschaffene Institutions und Lokalen, und auf umzugehen mit der breiteren Arbeit. Es fehlen ansprechende hebräisch kennende Chaverim und euch Geldmittel auf zu führen an Arbeit zwischen der Jugend, agam sie es verspreit zwischen ihr die Enttäuschung und die Gegnerschaft zu die zionistischen Parteien. Isocher Artuski, November, Dezember 1967. Der Nitzochen ohne Scholem. Durch Einhalten die vernommenen Gebieten wollen wir nicht lesen kein Probleme. Wir wollen nicht der Griechen kein Scholem mit den arabischen Medines und nicht kein ruhig zusammenleben mit den Araber Inland. Wir wollen werden eine Medine von Okkupanten und bemeile euch aufhören zu sein eine demokratische Medine. Der, was will, als Medines Israel soll leben in Scholem und in Ruhe, der muss sein Fahr zurückziehen sich von den vernommenen Stochen. Und was schneller das wird getan werden, als gesunder wird es sein. Die gebirische Kinder, Maskinim, Rabonim, sie rufen ihn ziehen dem Jid. Ein Lidl, ein Alte von unserer Sodim, ein Ghetto dem ewigen Schild. Sie rufen ihn suchen, die kalten Kneisim, und weilen vor ihm allein. Und das muss es leiden, und 17 Hakdoishi. Zu denen ist mein Teufel wie die Wand. Isocher Artuski, März, April 1970. Die bundische Organisation in Israel ist nicht keine Massenorganisation. Sie ist gicher ein ideologischer Kreis von Menschen, welche seinen Erzeugen auf der bundischen Tradition und haben sehr besonderen sozialistischen Zugang zu den Problemen von jüdischen Leben. בדצמבר 1971 נפטר איססכר ארטוסקי, שהיה מזכיר הבונד מיום הקמת הסניף בארץ והעורך של הלבנספרגן. העורך שהחליף אותו הוא יצחק לודן. המונים היו בהלוויה שלו. מאות מאות אנשים שהתרכזו על יד הבית הזה, שמכאן יצא הארון למסע ההלוויה. שר את האינטרנציונל מעל הקבר? שרנו את האינטרנציונל, שרנו את השבועה, את ההמנון של הבונד. Brüder und Schwester von Arbeit und Neut, alle, wo sein in Zeseit und Zespreit, zusammen, zusammen, die Fohn ist great. Sie flattert von Zorn, von Blut ist sie reut. Aschwuhe, aschwuhe auf Leben und Treu. Der Am ha-Yehudi הולך ונעלם. הולך ונעלם. גם כאן. כאן אין כבר עם יהודי. יש עם ישראל. זה לא העם היהודי שאנחנו, אני, הדור שלי, הכרתי אותו. זה לא אותו עם. זה לא אותו עם. אנחנו עם אחר לגמרי. העם שלי הולך ונעלם. מה לעשות? זו הטרגדיה. אבל בכל זאת, האידאה הסוציאליסטית היא לא רק של הבונד. היא תתקיים והיא תנצח. וזו האמונה שלי עד הים הזה. מיינית, דיבלת איזה ברזה בשפן,
der Starker soll handeln mit Miede und Schwache. Zu kaufen bei eurem Mädlach die Busche, bei Freuen die Milch von den Bristen, bei Männern den Mark von den Beinern, bei Kindern dem Schmeichel, dem seltenen Gast, auf dem wachsenen Bonnen. O mein nicht, die Welt ist eine Börse. Schwarze, weiße, bräune, gele, mischt die Farben euch zusammen. Alle Menschen, seinen Brüder, von ein Taten, von ein Mammen. בתור סוציאליסט, אני חושב שכל בן אדם זה בן אדם. אני סוציאליסט עקבי, שאני חושב שסוציאליזם זה העתיד של האנושות. בלי סוציאליזם אנחנו לא יכולים להתקיים. פה בישראל סוציאליזם אף פעם לא היה. יש חוגים קטנים של סוציאליסטים, אנחנו סוציאליסטים, אבל אנחנו קבוצה קטנה, לא יכולים, אנחנו לא קובעים שום דבר. משיח ומגינטון ודגשטורדן, הננדל משיח קומפון, דר יידישר ארבט, גביר שקורדן, איפה שאין פן פרייהייט דיפון, und der Herr wird die Welt immer freien heil. Er wird keinen dem Tod dessen Grund soll leben von Russland, von Litte und Peilen. Der Herr jüdische ציוניסטית בחיים שלי, ואני עד עכשיו לא. הם חושבים שמכל העולם, כל היהודים צריכים לבוא ולהיות פה במדינה אחת בישראל. ואני חושבת שאפשר שיהודים יהיו בכל העולם, אבל שהם ירגישו יהודים. איפה שיהיה חופש, אז יהודים יכולים לחיות. איפה שיהיה מדינה חופשית, יהודים יכולים להיות. גם באנגליה, גם בצרפת, גם באמריקה, גם ברוסיה, ובוודאי גם בישראל. אבל זה לא, ישראל אצלי לא מרכז העולם. האינטרנציונליזם, זאת אומרת שהגורל של העם היהודי תלוי גם בגורלם של הפועלים בכל העולם, בסולידריות של העמלים בכל העולם. אני מתייחס לישראל כדבר קיים, דבר כך חשוב. אני כאן, המדינה שלי. אבל אני לא מכריז על עצמי שאני ציוני. לא רק שרוף, אני בכלל לא ציוני. לא, רחוק מזה. ינואר, פברואר, 1983. נוחלץ אין לבונן אישן זומב. יולי, אוגוסט, 2006. וידר מלחומה, צוריק אין לבונן אישן זומב. התנהגות של הפועה שלה, כל הממשלות, מימין לשמאל, מסכנת את קיום של העם היהודי, בוודאי פה, ויכול להיות שגם בכל העולם. זה התנהגות ברברית, לא אנושית. פה לא חושבים על שלום, לא רוצים להשיג שלום. כל הזמן רק מלחמות ומלחמות ומלחמות, וזה לא משתנה, לא רואים שינוי. מרץ, אפריל, 2009. הנייר אונהייב, ציאני ביקר קריזיס. יולי, אוגוסט, 2010. ור וטונס דר לנגן דם שולם,
Aber mir die Probleme heim zu Tag sind noch als neu, noch als dieselbe Probleme mit 100 Jahren zurück. Es ist ein neues Blatt von demselben Buch. Such mich wo die Märten drinnen, wünscht mich dort nicht mein Schatz. Wo laden zu halten bei Maschinen, dort nicht mein Ruheplatz, dort nicht mein Ruheplatz. Jetzt such mich wo die Vögel singen, ich findest mich dort nicht, mein Schatz. Ich schlaf bin ich, wo Ketten klingen, dort nicht, mein Ruheplatz, dort nicht, mein Ruheplatz. Such mich wohl von Tannenspritzen, du findest mich dort nicht. Der Plan ist doch. Agita. מהפעם הראשונה שראיתי אותם נקשרתי אליהם וחשבתי בצער שעוד קצת מעט גם כיס ההתנגדות הקטן, העקשן והצנוע הזה יובד. Auf mir ist gefallen der schwere Geur zu beehren unser Chaver Michael ben Abraham Weinappel. Mit der Woche zurück, Mittwoch, haben wir sie gesegnet von ihm auf Jerusalem bei Säulen. Wir haben ihn übergelost in den Berg von Jerusalem. Ich will bett neu stehen bei Herrn sein Andenken. Bei uns ist es gewesen die größte Rede, die schwerste Rede. Und wir alle wissen, Frau Wurz, weil ohne ihn sind wir geworden, Sach, ohne mehr. Aber wir wollen weiter viel die Arbeit in Schotten von seiner weiterdicker virtueller Anwesenheit. יוסף, החברים הכי טובים שלך הם מהבונד או... מהבונד. מהבונד. אין לי חברים אחרים. וליבסטו מיך מדברר ליבן תוקום צמיר מיין גוטר שעס ונהייטר אוף Mein Herz, das Triebe, mach mir sich mein Ruheplatz und mach mir sich mein Ruheplatz.
פקש, להתראות. Leichter Gringer, jeder Klogger wird a Singer, während Rieder bat. Jeder Klogger wird a Singer, während Rieder bat. Oh, die Welt wird werden schöner. Unser Alter.